יצאנו צוות הטלוויזיה החברתית באינטרנט לפגוש את חברי עמותת העיתונאים הצעירים בכנס החודשי בבית סוקולוב בתל אביב. מי עומד מאחורי העמותה ומה מטרותיה? אז עמותת העיתונאים הצעירים בעצם הוקמה לפני 5 חודשים על ידי ועל ידי כתב של מעריב לנוער שקוראים עידו אלעזר. שנינו כתבים צעירים והחלטנו שבעצם ככתבים צעירים אנחנו לא מקבלים מספיק הכשרה, ייעוץ ומידע בתור אנשים שרוצים להמשיך בהמשך בתחום של התקשורת. חברים ב-25 כתבים צעירים, מראש אחד, מעריב לנוער, בריקדה, ננה, עיתונאים מקומיים, עיתונאי בית ספר. שמגיעים כל חודש לכנסים בבית סוקולוב ונחשפים להרצאות של עיתונאים, עורכים, אנשים בתחום התקשורת. קוראים לי מאיה בניטה, אני כתבת בוואלזון והתחלתי להיות בעמותת עיתונאים מתוקף תפקידי ככתבת, ובדרך למדתי הרבה על העולם העיתונות. למדתי הרבה מושגים שלא ידעתי, כל מיני טיפים שזרקו פה ושם בהרצאות. זה מאוד כיף פה. אני פולינה גרייב, אני במקור הגעתי לעמותה מעיתון בריקדה, שזה עיתון באינטרנט. אני חושבת שהחשיבות של העמותה הזאת היא מאוד מיוחדת. זאת אומרת, לא הרבה כתבים מקבלים הזדמנות כזאת. יש לזה חשיבות מעבר לעובדה שזה פשוט אנחנו נפגשים ופוגשים אנשים, אלא פשוט הקטע של ליצור איזשהו גוף של עיתונות נוער נטו, שזה משהו שעד עכשיו לא היה קיים בארץ. התארחו אצלנו בכנסים גדי חגי, עורך של מעריב לנוער, אליעזר דר, יושב ראש של אגודת העיתונאים בתל אביב, הייתה סיוון רהב מאיר, כתבת חדשות ערוץ 2, ערן סוויסה, כתב הרכילות של מעריב, רענן שקד, מבקר הטלוויזיה של ידיעות אחרונות. ובעצם בכנסים אנחנו גם משלבים את ההרצאות, שבעצם מתוכן העיתונאים הצעירים יכולים ללמוד עוד על התחום ולשאול שאלות, וגם מקיימים איזה שהם דיונים. למשל היום התארחו אצלנו האורחים של האתר אפוק טיימס, שבעצם חשפו לראשונה את הנושא של מחנות ריכוז הסודיים בסין, וזה מה שבעצם יצר את הדיון, שאלות, תשובות, מה זה בעצם אומר עלינו, מה היה בעוד מספר שנים עם הנושא הזה. אני אמיר טיבון, אני בן 17 מתל אביב, ואני גם חבר בעמותת העיתונאים הצעירים. הייתי מהראשונים שהצטרפו לעמותה, ואני כותב בוואלה, מפרסם שם כתבות, בעיקר נושאים שקשורים לבני נוער, בתי ספר, דברים מהסוג הזה. ובנוסף לכך יש לי אתר משלי שאני עורך, שנקרא בריקדה, שזה אתר מגזין עצמאי של בני נוער שמתעדכן אחת לשבוע. כל מי שכותב ועורך ומפיק ולוקח בו חלק זה בני נוער מכל רחבי הארץ. וזה הרקע שדרכו הגעתי לעמותה הזאת. ואני חושב שהפעילות של העמותה הזאת היא מאוד חשובה, בין השאר כי יש לה איזשהו צד חינוכי. זאת אומרת, אני מאמין שהאנשים שעושים חדשות הם לא רק מדווחים על המציאות, אלא גם מעצבים אותה, והם בוחרים על מה לכתוב ואיך לכתוב ומאיזה מקום להסתכל על הדברים. חשוב שלבני נוער שעוסקים בעיתונות, שזה מקצוע עם הרבה כוח, יהיו כלים עיתונאיים נכונים ויחשפו למידע נכון וליוזמות מעניינות. חשוב שעיתוני הנוער לא ייראו כמו שחלקם נראים היום לעתים קרובות, כמשהו מאוד רדוד, מאוד צבעוני, אבל חסר תוכן אמיתי, עם יותר מדי רכילות ופחות מדי חדשות, שבעצם לא באמת מדברים לבני נוער, אלא רק לאיזושהי קליקה מסוימת שרוצה למכור. אני חושב שעמותת העיתונאים הצעירים עושה עבודת קודש בעניין הזה, וכל הקרדיט לקטיה שהקימה את העמותה, זאת אומרת, יש כאן איזושהי התארגנות שנועדה להעלות את הרמה ולשדרג את התכנים, להכניס רעיונות ומסרים שלא מוצאים היום בעיתוני הנוער ושחשוב שיהיו שם. כי בסך הכל עיתוני הנוער יש להם קהל עצום של קוראים, אנחנו מדברים על כמעט 500,000 בני אדם. אגב, החברים בעמותה הם החל מגיל 15 ומעלה, כשבעצם מגיל 18 יש להם את האפשרות להצטרף לאגודת העיתונאים הארצית. האנשים שמגיעים לכאן אין להם קו פוליטי משותף. אנשים מגיעים עם רעיונות שונים ומשונים ומקומות אחרים. אני, עמדות שלי מאוד בשמאל. הנושאים שאני רוצה לעסוק בהם בכתבות שלי הם נושאים של זכויות אדם ושל זכויות אזרח, ועם איזושהי ביקורת כלפי המערכות שמפירות אותן, כי מערכות תמיד מפירות את הזכויות האלה בצורה כזאת או אחרת, לפחות במדינת ישראל. אבל יש כאן גם אנשים שזה לא הקו שלהם, שזה לא הכיוון שלהם, אלא דווקא אנשים שהם אולי עם דעות יותר ימניות, או שמזדהים עם העמדות של הקונסנזוס. מה שחשוב בעבודה עיתונאית לדעתי,
היא לחפש קודם כל את המקום שבו האנשים החזקים לא אומרים לך את האמת ואז להגיד אותה לאחרים. הוא חושב שהפרויקט של הטלוויזיה החברתית הוא פרויקט מצוין. אני חושב שזה פרויקט שנותן, לי הוא נותן הרבה תקווה, כי אני מרגיש שהטלוויזיה, אני חושב שבעיתונות כאילו יש את ידיעות ומעריב שזה מין מסך ברזל, אבל יש גם את עיתון הארץ ויש גם מגזינים מעניינים באינטרנט, ואפילו בעיתונים הגדולים יש את המוספים של הסופי שבוע שכן אפשר למצוא בהם כתבות מאוד מעניינות ומעמיקות. טלוויזיה, אני מרגיש שזה קצת פחות ככה. הטלוויזיה היא מאוד הומוגנית ומאוד משעממת ומאוד מדווחת את מה שרוצים שידווחו, ובמקום להיות מסך שמשדר עם מסך ברזל שמסתיר כביכול. וטלוויזיה חברתית זאת יוזמה שיכולה לשנות את זה, להכניס גם תכנים עצמאיים ומעניינים ואידיאולוגיים ומסוכנים לעולם הזה של הטלוויזיה שאנשים יראו, וכל הכבוד. כל מי שבאמת הוא כותב בכל מקום והוא מרגיש שהעמותה הזאת מעניינת אותו, אז הוא מוזמן כמובן ליצור איתנו קשר. הצטרפו לעמותה!